שלום לכם, מאזינות ומאזינים, צופים וצופות יקרים, ברוכים הבאים לרוח מערבית. היום אנחנו עושים משהו קצת שונה, זה פעם ראשונה שאני עושה עם שני אורחים, שלא מסכימים אחד עם השני, סליחה. והיום אנחנו נדבר על משהו מאוד מאוד חשוב שנמצא בשיח הציבורי, ובכלל במחלוקת מאז ומעולם, אבל בעיקר מאז קום הממשלה הזאת, וזה המוסד הייעוץ המשפטי לממשלה. מוסד היועמ"ש הוא מוסד מאוד מאוד חשוב לדמוקרטיה הישראלית. מצד שני יש אנשים, חלק מהאנשים שאומרים שצריך לעשות בו שינויים מסוימים, ותכף האורחים שלנו יגידו למה השינויים האלה מוצאים דווקא עכשיו, והאם הם נכונים או לא נכונים, או איך צריך להתייחס לנושא. בעיניי זה נושא קריטי, בין אם מסכימים, לא מסכימים, חשוב להבין את הנושא, ולכן הבאתי לכאן שתי משפטנים חשובים מאוד, שאני מכיר כבר הרבה מאוד זמן. אז מצד אחד לימיני, יש לנו את עורך דין שחר בן מאיר, שהוא בן אדם שככה, אני עוקב אחריו הרבה מאוד שנים ברשתות, ובכלל בתביעות שאתה עושה, ובנושאים שאתה מעלה לסדר היום. שחר הוא עורך דין שמעלה שמעלה תביעות חוקתיות לעתים, וגם בנוסף לעבודה הרגילה שלו, שככה אמרת לי, הרגילה, של תביעות ייצוגיות, והוא מישהו שהוא כל חשוב בנושא הזה, בוויכוח בכלל, בתחום של המהפכה / רפורמה המשפטית, כל אחד יקרא לו איך שהוא רוצה, וגם על זה אפשר לדון. ומשמאלי יש לנו את עורך הדין אורן רובין, שהוא סמנכ"ל הפורום הישראלי למשפט וחירות. אז ברוכים הבאים לכם לתוכנית. תודה שחר, תודה אורן שאתם פה. זה כבוד גדול בשבילי, ככה, זה גם ככה התנסות ראשונה עם שתי אורחים, אני מקווה שיהיה בסדר. אני רוצה, לפני שאני אשאל את השאלות, שכל אחד ניתן לכל האורח 2 דקות, פלוס מינוס, כן, לא נחזיק אתכם ככה קצר, שיציג את הנושא, למה זה עולה בשנים האחרונות לדעתכם, איך אנחנו כלא משפטנים צריכים להתייחס לנושא, ובכללי, אם יש לכם כל דבר אחר שתרצו להוסיף, אני אתחיל עם שחר, אחר כך נעבור לאורן. תראה, אפשר להסתכל על הסוגיה הזאת בשתי נקודות מבט. מצד אחד, זה לא משהו יוצא דופן, ואנחנו אולי שוכחים את זה או שכחנו את זה, שמחלוקות בין הממשלה לבין היועץ המשפטי היו תמיד. ונזכיר שוועדת אגרנט, שהיא בעצם הבסיס, אחריה הייתה ועדת שמגר, להגדיר את תחום הסמכויות ואת הקשר שבין היועץ המשפטי לממשלה. אז ועדת אגרנט הייתה ב-1962, שאז גם היו מחלוקות של הממשלה עם היועץ המשפטי. זה אולי גם איזשהו כישלון, אחד מהכישלונות הרבים של הפוליטיקה שלנו, שעד היום הם לא עיגנו את העניין הזה בחקיקה מסודרת. אז זה כאילו מצד אחד, לא צריך כאילו להסתכל על זה כאיזשהו תופעה יוצאת דופן. מהצד השני, אני חושב שהבעיה של הממשלה הנוכחית, בוודאי בעיניים שלי, הבעיה של הממשלה היא לא עם היועצת המשפטית, הבעיה של הממשלה היא עם החוק. החוק הוא הבעייתי מבחינתה, לא היועצת המשפטית שאומרת לממשלה מה החוק, ולכן המלחמה במרכאות או לא במרכאות של הממשלה ביועצת המשפטית, בהרבה מובנים זה מלחמה בחוק ולא ביועצת המשפטית, וזאת בעצם הסוגיה. זאת אומרת, רק לפני שאני שואל את אורן לתת לו את 2 דקות, אני רוצה להעביר משהו שבעצם אתה אומר, כשנגיד קארי, השר קארי אומר אני רוצה לפטר את היועמ"שית, או בן גביר שהיה שר ועכשיו לא, רצו לפטר את היועמ"שית, זה לא בגלל שהם לא אוהבים את העמדות שלה כזה ואחר, אלא לתפיסתך זה כי בעצם היא אומרת מה החוק, והם לא רוצים את החוק בכלל. אתה לא צריך לשאול אותי, תקרא את מה שבן גביר כותב. בן גביר כותב שצריך לפטר את היועמ"שית, כי היא רוצה לתפור תיקים כולל לא עצמו. עכשיו מדובר בבן אדם, מדובר בעבריין לשעבר, או לא, עבריין שהוגשו נגדו כמה עשרות כתבי אישום, והוא הורשע לפי דעתי במספר חד ספרתי לא קטן של עבירות. והוא טוען שהיועצת המשפטית רוצה לתפור לו תיקים. אוקיי, אז אתה יודע, זה מתאים לוויכוחים או לאמירות ברשת הטוויטר.
זה לא עניין שעל בסיסו אתה יכול לבסס מדיניות, החלטות של ממשלה. זה הרמה. אוקיי. עכשיו אתה, עורך דין רובין, תן לנו את 2-3 דקות, לא יודע כמה שחר ישתמש בהם, תן לנו איך אתה תופס את הנושא. אני רק אגיד משהו אני אשאל אותך בדיוק בהמשך, אחת הסוגיות זה, עד כמה צריך להתייחס לעובדה, נגיד היועצת המשפטית אומרת משהו, האם זה החוק, או שאם יש, נגיד משפטנים אחרים, נגיע לזה. נתייחס לזה, כן. כן, אז עכשיו אתה. טוב, אז קודם כל תודה רבה. שתי הערות מקדימות. קודם כל, אז אני סמנכ"ל הפורום הישראלי למשפט וחירות, אבל פה אני בכובע שלי כאורן, משפטן, אזרח, אז זה מספיק טוב. אחרי זה אני אשמח לפרט על הפורום, אבל לעכשיו אני מדבר בכובע שלי, תורת שני הכובעים של ברק, אני מדבר בכובע שלי כאורן. ודבר שני, שזה מתקשר קצת למה ששחר אמר, הממשלה הנוכחית או היועצת הנוכחית, אותי זה פחות מעניין במסגרת הדיון שלנו. אפשר כמובן להעלות דוגמאות ספציפיות על מקרים שקרו לאחרונה ודברים כאלה, אבל אני זוכר את עצמי בתור סטודנט, מזהה וקורא על הבעיות של מוסד היועץ המשפטי לממשלה, וזה לא השתנה. אני חושב שבהרבה מובנים זה אפילו החמיר. אז כל הדיון פה הוא דיון חשוב. אני לא חושב שהוא דיון חשוב היום יותר מבעבר, והעמדות שאני ארצה להציג אלה עמדות עקרוניות, ואני מניח שדבר על זה אורן, אני יכול רק לעצור אותך, אבל הסיבה שאנחנו מדברים על זה היום, זה דווקא בגלל שזה כן הממשלה. זאת אומרת, אם נגיד הרפורמה סלש מהפכה, אני כל פעם אומר את זה, שלא יתעצבנו עליי כל צד, אני אומר, אם הם לא היו מעלים את הנושא הזה, אף אחד לא היה מדבר על זה. זאת אומרת, אם נגיד היום אומרים, אנחנו ממשיכים כמו שהוא, אז שחר ואני ואתה היינו מוצאים הרבה מאוד נושאים לדבר עליהם בלי קשר. הסיבה שאנחנו מדברים על זה, זה שיש שרים לממשלה, אפילו בלי קשר לרפורמה, שקוראים, כמו שאמרנו, לפטר את היועמ"שית. עכשיו השאלה היא, האם צריך להתייחס לזה רק באופן עקרוני, או גם להתייחס לזה ברוח התקופה? זאת אומרת, כמו ששחר אמר, אי אפשר לא, לטענתו, אי אפשר לא להתייחס לזה לא כרוח התקופה. לא, לגמרי אפשר להתייחס לשני הרבדים, אבל אני חושב שהדיון צריך להתחיל קודם כל מהשאלות העקרוניות, אחרי זה אם יש טענות שלא הממשלה הזאת צריכה לעשות את זה, ממשלה אחרת, יכול להיות שאפשר לדבר על זה, אבל אלה דיונים שונים שאני כן חושב שצריך להפריד ביניהם. אוקיי, עכשיו, סיימת את הקדמה. אוקיי, אז אני עכשיו מתחיל ממך, כי התחלנו משחר הזה. בעצם אחת השאלות המרכזיות שרשמתי לעצמי לפני השיחה, זה בעצם מי היועצת המשפטית, במקרה זה היועצת או היועץ, השכן שלי אביחי מנדלבליט, אז אנחנו רגילים גם אני רגיל כבר 10 שנים להפגנות ליד הבית, אבל מי הוא בעצם מייצג? מי בעצם היא מייצגת? כי האם היא מייצגת את הממשלה, או לפי מה שראיתי לא מזמן, דינה זילבר כתבה ועוד אחרים, היא מייצגת את האינטרס הציבורי במרכאות. מי הלקוח שלה? הציבור, או שזה הרבה פעמים יכול להגיד הציבור, נגיד, יש לו איזשהו אינטרס שונה מהשר, או לא משנה מראש הממשלה, מי בעצם הלקוח לתפיסתך של היועצת המשפטית היום לממשלה? אז אני חושב שמסגרת את זה נכון, יש שתי גישות סותרות, אולי הן לא סותרות, אבל תכף נדבר על זה. אחת אומרת שהלקוח של היועץ המשפטי לממשלה היא הממשלה, כן. וגישה אחרת אומרת שהלקוח הוא בעצם הציבור. עכשיו אני מתנגד לגישה השנייה, כי אני חושב שהיא מניחה כמה הנחות יסוד שאני אסביר מהן ומה הבעיות שלי איתן. אז אני חושב שההנחות יסוד שצריך להניח כדי להניח שהלקוח הוא הציבור ושהיועצת המשפטית לממשלה מייצגת את האינטרס הציבורי, צריך להניח קודם כל שיש דבר כזה אינטרס ציבורי שאנחנו יכולים לזהות אותו, שהוא בהיר לכולנו ושאנחנו מסכימים עליו, ושהיועצת המשפטית לממשלה היא גורם מוסדי טוב יותר בזיהוי, הגנה ושמירה על אותו אינטרס ציבורי. טוב יותר ממה? מהממשלה. והבעיה שלי עם התפיסה הזאת היא קודם כל במונח אינטרס ציבורי. הצורך שלנו בשלטון, בממשל, נועד מתוך
המחלוקת הבסיסית שיש לנו חוסר הסכמה לגבי מה זה האינטרס הציבורי. אין לנו אינטרס ציבורי אחד, יש לנו הרבה אינטרסים ציבוריים שלפעמים הם סותרים אחד את השני, לפעמים הם מתחרים, והדרך שלנו ליישב את זה זה דרך ממשל של נציגים, זה הדרך שאנחנו בדמוקרטיה פחות או יותר מנסים לגלות את האינטרס הציבורי. אז כמו שאמרתי, יש לנו ויכוח מתמיד על מהו האינטרס הציבורי. סתם דוגמה לא קשורה במקרה למה שאנחנו מדברים היום, האם הממשלה צריכה לקבל ייצוג משפטי אותנטי בבית המשפט? אני חושב שזה אינטרס ציבורי. רגע, נגיע לזה, זאת אחת השאלות. אני לא נכנס לזה, אני רק אומר, כן. האם זה אינטרס ציבורי שלממשלה יהיה ייצוג משפטי? אני חושב שכן. שחר, אני לא יודע עדיין, אני מניח שלא, לפחות אחרים יגידו שלא, אבל זה רק דוגמה להראות שאנחנו בוויכוח מתמיד לגבי האינטרס הציבורי, אז כבר זה הבעיה הראשונה באמירה הזאת שהיא מייצגת את האינטרס הציבורי. הבעיה השנייה זה בהנחה השנייה שאמרתי, שהיועצת המשפטית עדיפה לממשלה בזיהוי ואיתור האינטרס הציבורי, וכאן זה מתחבר למה שאמרתי קודם, שהצורך שלנו בשלטון הוא מתבסס על זה שאין לנו הסכמה על מה האינטרס הציבורי, ואז הפשרה שהצלחנו להגיע אליה, הפתרון הכי פחות גרוע, הוא ממשל של נציגים שליטרלי בג'וב דסקריפשן שלהם חצי מהזמן, חלק יותר מדי מהזמן, חלק פחות מדי מהזמן, אבל חלק גדול מהזמן שלהם הם עובדים בלנסות לאתר, לזהות ולייצג את הציבור. ולא רק זה, אתה רואה שנציגים שונים של ציבורים שונים מנסים לאתר ולייצג את האינטרס הציבורי השונה, ואז בסוף הם מחויבים כדי להגיע לכוח, כדי להגיע לשלטון, הם חייבים להגיע לפשרה שאף אחד מהם כנראה לא יהיה מרוצה עד הסוף, אף אחד לא ייצג את האינטרס הציבורי עד הסוף, אבל יהיה איזשהו פשרה כזאת עקומה שמייצגת איזשהו משהו שאנחנו יכולים לקרוא לא אינטרס ציבורי. עכשיו אתה יכול להגיד לי זאת שיטה לא מספיק טובה, אפשר לשפר אותה, להגיע לעוד דרכים להבין מה הציבור חשוב לו, מה האינטרס הציבורי, אבל אני לא יכול להבין איך שיטה שאומרת שמשפטן מוכשר ככל שלא יהיה, יש לו גישה לאינטרס הציבורי הזה טוב יותר מנציגי ציבור, ואז אנחנו כבר עוברים לתיאולוגיה, לאמירות אפיסטמולוגיות לגבי ידע שאני חושב שהן כבר מתחילות להיות מוזרות. ורק אולי אמירה אחרונה, אין לי בעיה עם זה שיועץ משפטי ייצג את הציבור, אני חושב שזו שיטה מקובלת בעולם ויש לה מקום, אבל כדי שהוא יעשה את זה הוא באמת חייב לפנות לציבור. אני חושב שתגיד לי, אתה יודע יותר טוב ממני, בארצות הברית 43 מדינות היועץ המשפטי לממשלה, ה-AG, ממונה באופן ישיר על ידי הציבור. כן, יש בחירות. יש בחירות, ואז הוא לעומתי גם לממשל, לפעמים כן, לפעמים לא, הוא יכול להגיש עתירות, הוא יכול לסרב לייצג. כן, אבל זה, סליחה שאני קוטע אותך, זה גם, זאת אומרת, זאת שיטה מסוימת, אבל זה גם מביא הרבה בעיות, מבחינה זאת סתם לדוגמה, הימין אוהב להגיד את זה בישראל, אבל לדוגמה, טראמפ, יועצים משפטיים נקרא לזה, או טובים, שממדינות דמוקרטיות, כולם טבעו את טראמפ, בגלל סיבות פוליטיות. אז אוהבים להגיד, יש רדיפה, בסוף היה לה רדיפה, כי מי שבחר בה לא אוהב את טראמפ, למשל. זה יכול להיות הפוך גם. כן. מי שלא אוהב את ביידן, יתבע את ביידן עכשיו. זאת אומרת, זה לא, יש בעיות? לא, יש בעיות, אתה לוקח את זה למקום הפלילי, אבל אנחנו לא כרגע מדברים על המקום הפלילי, אבל יש בעיות, אני מסכים איתך, ויש גם שיטות אחרות, כמו באנגליה, ששם היועץ המשפטי לממשלה, הוא חבר כנסת, הוא סוג של שר מתוך הממשלה. שר, לא חבר כנסת. כן, אבל אני חושב שהוא גם חבר, לא חבר פרלמנט. הוא שר ממונה. אז הוא שר ממונה, זה עוד יותר, אז אני אומר, יש מודלים שונים להבין מה זה אינטרס הציבור, אבל אתה חייב לשאול את הציבור כדי לייצג את אינטרס הציבור. אוקיי, שחר, תקרב רק את המיקרופון, איך אתה עונה, א' כל הטענה של, קודם כל איך אתה רואה, מה בעצם, אולי נשאל בסיסית את השאלה הזאת שוב, מי בעצם היועצת המשפטית היום מייצגת, מבחינת רשמית, זאת אומרת איך אתה רואה את תפקידה האופטימלי?
טוב, אתה הגדרת את זה וגם אתה שואל את זה פה, גם במה ששלחת לנו, מי זה הלקוח של היועצת? כן. מי הלקוח של היועצת המשפטית לממשלה? עכשיו, זו שאלה טובה, זו שאלה נכונה, אבל אני רוצה להציג את זה בצורה אחרת, ואני אתייחס לזה כמובן, אתייחס גם למה שאורן אמר. אני עורך דין עוד מעט 35 שנה, לא יודע כמה זמן אורן מתעסק בעבודה ספציפית של עריכת דין ושל ייצוג של לקוחות. אני גם בערך ב10-15 שנים האחרונות כמעט אין לי לקוחות בתביעות ייצוגיות. אבל בוא נשאל את השאלה האחרת, מי הלקוח של שחר? מי שסוחר. מי הלקוח של שחר? מי שסוחר אותי, כאילו. אוקיי, עכשיו יבוא אליי לקוח ויגיד לי, תשמע, אני רוצה לעשות א' ב' ג', או אני חתמתי על הסכם עם חברה כזאתי וכזאתי, ואני רוצה לעשות א' ב' ג'. מה אני אמור להגיד לו? הוא הלקוח שלי, נכון? מה אני אמור להגיד לו? איך אני אמור לייעץ לו? האם אני אמור להגיד לו, תשמע, אם זה מה שאתה רוצה, סבבה, תעשה את זה, או שאני אמור להגיד לו, אם הוא רוצה לעשות א' ב' ג', תשמע, זה לא חוקי, או אם הוא רוצה לעשות א' ב' ג' מול הצד השני בהסכם, להגיד לו, תשמע, אתה מפר ככה את ההסכם ואתה עלול להתבע. אז איזה עצה אני אמור לתת לו? הוא הלקוח שלי. אני אמור לתת לו את העצה, כן? איך לנהוג באופן חוקי. למרות שהוא הלקוח שלי. הוא לא הממשלה, אני לא עובד ציבור, הוא משלם לי. העצות שאני נותן לו, הייצוג המשפטי שאני נותן לו, זה הייצוג משפטי שאני אומר לו מה הוא יכול לעשות ומה הוא לא יכול לעשות מבחינה חוקית. שים לב, ללקוח פרטי שמשלם לי. זה מה שאני אומר לו. התפקיד שלי הוא לא לבוא ולהגיד לו, אני אמצא לך את הדרך המשפטית לעשות את מה שאתה רוצה. אני בוודאי אמצא לו את הדרך המשפטית לעשות את מה שהוא רוצה באופן חוקי. עכשיו אני יודע הוא יכול לשער שיש לא מעט עורכי דין שלא יעשו את זה, שהם ייתנו ללקוח שלהם כל מיני המלצות שהם על גבול החוק או אפילו לא חוקי. אז לכן במובן הזה גם ביחס לעורך דין פרטי, מה שנקרא, השאלה מי הלקוח היא שאלה חשובה, אבל אני לא בא ללקוח אני לא הנהג של הלקוח, אני אמור לשקף ללקוח את המצב החוקי. עכשיו אומר אורן, ואתה הזכרת שאומרת דינה זילבר, שהלקוח של היועצת המשפטית לממשלה היא לא הממשלה אלא אינטרס הציבור. ההגדרה אינטרס הציבור, ואני מסכים פה עם מה שאורן אומר, אנחנו כבר גולשים למדע המדינה או לפילוסופיה מדינית, מה זה האינטרס הציבור וזה וזה, אז בוא נעזוב את זה, אני לא יודע מה זה אינטרס הציבור, לצורך העניין. האינטרס הציבורי, אם נשים אותו ברמה יותר קונקרטית ולא מופשטת, זה מה שאומרים החוקים. חוקים של המדינה, כל עוד שלא שינו אותם, או מי מהם, מחייבים את שלושתנו ומחייבים את הממשלה. זה ההגדרה שאנחנו לא יכולים שלא להסכים עליה. שהחוקים של המדינה מחייבים את כולם, גם את האזרחים וגם את הממשלה. יותר מזה, הכלל הבסיסי במשפט מנהלי זה, שלאזרח מותר לעשות כל דבר למעט מה שהחוק אוסר עליו. כלומר, ביחס לאזרחים, החוק בא ואומר להם רק מה הם לא יכולים לעשות, כן? וכל מה שהחוק לא אסר, אז הם יכולים לעשות. מצד שני, ביחס לממשלה, שהיא גם כפופה לאותם חוקים, הכלל הבסיסי אומר שהממשלה יכולה לעשות רק מה שהחוק הסמיך אותה לעשות. אם אין לה הסמכה בחוק לעשות משהו, היא לא יכולה לעשות אותו. עכשיו, לכן נשאלת השאלה, מי הלקוח של היועצת המשפטית לממשלה? הלקוח של היועצת המשפטית לממשלה הוא החוק. הוא הלקוח שלה. כשהיא באה לממשלה, כשהממשלה מבקשת ממנה חוות דעת או עצה, ואם יהיה זמן או אם נזכיר, בוועדת אגרנט ב-62 נקבע במדויק למה החוות דעת של היועצת המשפטית לממשלה מחייבת את הממשלה, למעט איזשהו מקרה שאם תרצה נתייחס לזה אחרי זה, אבל נשים את זה בצד. הלקוח של היועצת המשפטית הוא החוק, והממשלה באה ליועצת המשפטית ואומרת, אני רוצה לעשות א' ב' ג', מה שהיועצת המשפטית צריכה להגיד זה דבר אחד, זה דבר פשוט. האם זה חוקי או לא חוקי?
אם זה לא חוקי, היא אומרת להם זה לא חוקי. אם זה חוקי, היא צריכה לתת להם את הדרך לעשות את אותם דברים. אז במובן הזה, השאלה האם הממשלה היא הלקוח של היועצת המשפטית, היא שבמובן מסוים זה שאלה שמנסה כאילו לעקוף את הבעיה. הלקוח שלה הוא החוק, היא אמורה להגיד לממשלה מה חוקי ולא חוקי. אבל שחר, אני רוצה שנייה להקשות. כן, אני רוצה רק להקשות, אולי זה אותו. החוק הוא הרבה פעמים מאוד מאוד אלסטי, זאת אומרת, זה לא כל החוקים, מותר לרצוח, אסור לרצוח. יש חוקים שהם מאוד ניתנים לפרשנות. זאת אומרת, אם אתה תביא 3 עורכי דין, קובל עליי. יכול להיות ששלושתם יהיה להם פרשנות אחרת למה מותר ומה אסור. מעולה, אתה מחזיר אותי בדיוק למה שנאמר בדוח אגרנט. שמה? החוק, כל אחד יכול לפרש אותו, הרי אנחנו יודעים, גם שופטים בבית המשפט העליון, יכולים להיות במחלוקת, האם החוק אומר ככה או אחרת במקרים של דעת רוב או דעת מיעוט בשאלה המשפטית, לא בשאלות העובדתיות. אוקיי, יצרנו מנגנון, כן, שדרך אגב הוא קיים בכל תחום מקצועי, לא רק במשפטים. בוא ניקח ברפואה, גם ברפואה יכולות להיות מחלוקות, האם ההבחנה של מחלה מסוימת תהיה הבחנה א' או הבחנה ב', והאם הטיפול הוא ג' או ד'. יש דעות שונות. איך זה עובד ברפואה? יש היררכיה, יש מנהל מחלקה, הוא לצורך העניין המומחה הרפואי הכי גדול, והוא קובע, הוא אומר בסוף את דעתו, מה שהוא אומר זה מה שעושים. יכול להיות שהוא טועה כמו בכל בעל מקצוע. אז היועצת המשפטית לממשלה הוא הפרשן המוסמך של החוק, מכיוון שהוא משפטן ב-level או בליגה שיכול להיות שופט עליון. אז המנגנון שנקבע הוא שהמשפטן הבכיר ביותר, לא משנה עוד פעם כשאנחנו מדברים, צריך להבין גם שהמאזינים יבינו, כשאנחנו מדברים על היועץ המשפטי לממשלה, זה לא רק דמות, זה בן אדם אחד. מוסד. זה מוסד, אבל זה מוסד שיש שם אלפי עורכי דין, בכל מה שנקרא ייעוץ וחקיקה, לא הפרקליטות, לא אלה שמייצגים בבתי משפט, שנותנים ייעוץ לכל המשרדי ממשלה. אבל אם יש מחלוקות, בסוף זה מגיע לבן אדם בראש ההיררכיה, שזה היועץ המשפטית. אז כן. אבל אני אגיד לך. רגע, שנייה. אז יש מנגנון של הבן אדם, שהוא נקרא לזה בעל הכישורים המשפטיים הגבוהים ביותר בשירות הציבורי, שאמרו, החוות דעת שלו היא המחייבת. עכשיו אפשר לחלוק על החוות דעת שלו, כמו שאתה אומר, יכולות להיות דעות שונות ופרשניות שונות, נגיע לזה אחרי זה בשאלה של הייצוג בערכאות, אבל בסופו של דבר, אם העמדה שלה לא נכונה, ומישהו יפנה בעניין הזה לבג"ץ, העמדה הסופית היא העמדה של בג"ץ. עכשיו אני אגיד לך גם יותר מזה, יש אמירה ישנה שמיוחסת לשופט זוסמן, אנשים כבר לא מכירים ולא משתמשים בשופט הזה, שהוא אומר, ההחלטות שלנו הן סופיות, לא בגלל שברור שההחלטות שלנו הן הנכונות בזה. ההחלטות שלנו הן סופיות כי אנחנו הערכאה הסופית. אנחנו הערכאה הסופית, מה שאנחנו אומרים זה הדין, אבל זה לא אומר, מזה לא נובע שמה שהם אומרים זה נכון. אז אותו דבר ביועצת המשפטית. עכשיו, ברוב רובם של המקרים, אתה יודע, גם יש תמיד טענות, היועצת המשפטית לא מאפשרת לממשלה לשלוט, או בג"ץ לא מאפשר לממשלה. אתה יודע כמה החלטות כל ממשלה מקבלת בשנה אחת? בשנה אחת, ממשלה מקבלת סדר גודל של בין 1,500 ל-2,000 החלטות. בשנה, כן? המקרים שהיועצת המשפטית אומרת שיש בעיה עם החלטה שלדעתה זה לא חוקי משהו כזה, הם פחות מ-10. הם פחות מ-10, אנחנו מדברים פה על שברי אחוזים. עכשיו, הדבר היותר משמעותי שאף פעם בג"ץ לא יתערב בו, אף פעם בג"ץ לא יתערב בו, זה המדיניות של הממשלה. החלק המהותי שלה, הבסיסי של המדיניות של הממשלה, זה תקציב המדינה. ברגע שהממשלה קובעת את תקציב המדינה, יש לזה השלכה, השפעה, או זה המדיניות שלה בכל התחומים שהיא עוסקת בהם. היא אומרת בדיוק בכל משרד כמה כסף הוא יקבל, במה הוא יתעסק, כמה כיתות לבתי ספר הוא יבנה, כמה מורים וזה וזה. לעולם לא הייתה בזה פסיקה מושרשת זה.
התערבות של בית המשפט העליון, בטח לא יועצת משפטית, אבל גם בית המשפט העליון, בתקציב המדינה. לעולם בית המשפט לא אמר, אתם תיקחו 30 מיליון ממשרד החינוך, ותשימו אותם במשרד הרווחה, כי אנחנו חושבים זה. ככה שלכן, בסופו של דבר, אם אנחנו נסכם את הסוגיה הזאת, הלקוח של היועצת המשפטית הוא החוק, והיא משקפת לממשלה את החוק. יכול להיות דבר שיכול לקרות, שהעמדה שלה לגבי הפרשנות של החוק היא לא נכונה, בשביל זה יש את בית המשפט העליון, ובסוף מה שהוא אומר זה החוק. אורן, עורך דין רובין, רצית להגיב. אז אני חושב שזה כן לוקח אותנו לסוגיה השנייה של התוקף המחייב, אבל יש לי כמה הערות לפני זה, שחלק מהדברים שאמרת אני מסכים איתם, וחלק אני חושב שיש לנו מחלוקת עובדתית שצריך ללבן בינינו. אבל אמרת קודם, אני כעורך דין, אתה יש לך הרבה יותר ניסיון ממני, אבל אני חושב שאתה תסכים איתי, כעורך דין אני מחויב לתת את ההצעה הטובה ביותר ללקוח שלי במסגרת החוק. אני מסכים איתך. השאלה מה קורה אם יש מצב שאתה נותן הצעה והלקוח אומר, אתה יודע משהו? אני חושב שעדיין כדאי ללכת על זה, אני חושב שבבית משפט אנחנו ננצח, אני חושב שהקייס שלי חזק, ואני אישית מכיר מקרים כאלה מהעולם הפרטי. אתה חושב X, הלקוח שלך חושב Y, ומה מצופה ממך כעורך דין שאתה מייצג לקוח לעשות במצב כזה? אז יש לך כמה אופציות. אופציה אחת זה להתעקש לנסות לשכנע אותו, והוא הסכים איתך. בהנחה שהוא לא הסכים איתך, אתה יכול או לבלוע את הצפרדע הזאת ולתת פרשנות שאתה אישית לא מסכים איתה, אבל אתה אומר וואלה, אולי אני טועה, אולי עם כל הניסיון שלי, עם כל הידע שלי, אולי בסוף יצא שאני טועה, ואתה נותן את הקייס הכי טוב שאתה יכול לחשוב עליו ללקוח שלך. ואופציה שלישית, אם זה אפילו משהו שנוגד את המצפון שלך, אתה תמיד יכול להתפטר, או להגיד לו, במקרה הזה, אני לא יכול לתת לך ייצוג. אז אני מתחבר לדוגמה שלך, אני פשוט חושב שהמסקנה מובילה למה שאני אומר. אתה הלקוח, אתה מייצג את הלקוח שלך, אז אתה רוצה לתת לו את ההצעה הטובה ביותר. בסדר גמור, אבל אתה לא תבוא ללקוח שלך ולהגיד, לא, זאת ההצעה המשפטית היחידה, ולכן אני עכשיו הולך איתך לבית משפט, לוקח אותך ביד, וזה העמדה שאנחנו נציג, או לאסור עליו ללכת לבית משפט לחלופין. הנקודה השנייה, זה אמרת שהאינטרס הציבור, מה שהיועצת המשפטית לממשלה מהלקוח, אז זה החוק. וזה מבחינתי ההבחנה בין האינטרס הציבור לשלטון החוק כמושגים מופשטים, אני לא רואה בזה הרבה טעם. אני לא מדבר על החוק, אני לא מדבר על שלטון החוק כמושג מופשט. החוק הכתוב. אני מדבר על החוק, כן, החוק הכתוב. החוק הפוזיטיבי הכתוב. אם הממשלה מחר בבוקר מחליטה שאורן לא יכול להשתתף בפודקאסטים, היא מקבלת החלטה כזאת. כן. היא מוסמכת לקבל את ההחלטה? לא. היועצת המשפטית אמורה להגיד לממשלה, ההחלטה הזאת שלכם לא חוקית. אז אני חולק עליך, אני חושב לא, היא צריכה להגיד להם, אתם לא יכולים לעשות חוק שאוסר על אורן לעשות פודקאסטים, זה לא חוק, החלטה, דיברתי על החלטה, החלטת ממשלה, של הממשלה, החלטת ממשלה שאוסרת על אורן לעשות להשתתף בפודקאסטים, אז אתם לא יכולים לעשות את זה, זה ייפסל בבית משפט, זאת עצה משפטית טובה. אם הם בכל זאת מחליטים לאסור עליי לעשות פודקאסטים, יש הרבה מאוד דרכים שההחלטה המטופשת הזאת לא תצא לפועל בסופו של דבר. ומה שאתה מנסה להגיד לי פה זה בגלל שיש מקרים שהם מאוד מאוד רעים, אני מוכן לתת ליועץ המשפטי כוח גם במקרים שהם לא מאוד מאוד מובהקים ולא מאוד מאוד עושים נזק, כמו למשל פסק דין אודליה מינס לפני 3 חודשים. שם, וזה עוד לא דיברנו על עניינים של סבירות, של מידתיות, פה ממש היה טענה שהחוק, היועצת המשפטית לממשלה אמרה לממשלה, הם רצו לקדם מינוי של דוקטור אודליה מינס, שהייתה בפודקאסט שלי, לפני. מינוי של דוקטור אודליה מינס לממלאת מקום יושב ראש הרשות השנייה, והייעוץ המשפטי לממשלה אמר, לא ניתן לעשות את זה, זה מרחק רב. הם טעו, בואו אנחנו מכירים את זה.
לא, אבל המאזינים לא מכירים. לא, זה בסדר. היועצת המשפטית טעתה בפרשנות של החוק. זה לא העניין שלו, היא טעתה. רגע, כל אחד בנפרד, סליחה. תסיים ואז הוא יגיד. זה לא עניין של טעתה, זה עניין של איזה הסדר מוסדי אתה מציע, שלאיזה מקרים הוא עשוי להוביל. אתה בעצם מציע הסדר מוסדי שאומר, בגלל שיש מקרים שיכולים לפגוע בזכויות אדם, או כל מקרים רעים שאפשר לדמיין, אנחנו תמיד נרצה מה שישקף את החוק, זה העמדה שהיועץ המשפטי, או היועצת המשפטית מייצגת. אני חושב שזאת עמדה בעייתית, כי המחיר שלה הוא טעויות כמו דל ימינס, ולא רק זה, יש עוד הרבה מחירים, אבל אני מבין שחר, תן תגובה קצרה ונעבור לנושא הבא. מה שאתה אומר, או אפילו הדוגמה שאתה אומר, היא דוגמה טובה. אנחנו נכנסים פה לשאלה של עלות ותועלת. בוא נלך לגישתך. אתה אומר את הדבר הבא, אני בכוונה יקצין את זה, מכיוון שהיועצת המשפטית לממשלה, כמו כל בן אדם, יכולה לטעות בפרשנות של החוק, אני לא רוצה שהחוות דעת שלה תחייב, היא תגיד את חוות הדעת שלה לממשלה, אבל הממשלה תהיה רשאית לעשות למרות החוות דעת שלה. מה יקרה? בואו נדבר עכשיו בעולם הפיזי, לא בתיאוריות. כן. מה שיקרה זה שכל החלטה של הממשלה שהיועצת המשפטית תחשוב שהיא לא חוקית והממשלה תחשוב שהיא חוקית, תצטרך להגיע לבג"ץ, כי יגישו בג"ץ ויגידו היועצת המשפטית אמרה שזה לא חוקית. מה עשינו? העברנו את התפקיד של היועצת המשפטית לממשלה לקבל החלטות על חוקי או לא חוקי, עם אפשרות לפנות לבג"ץ, כמובן לבג"ץ. עכשיו כל ההחלטות של היועצת המשפטית יצטרכו להיות נידונים בבג"ץ, כי כל שר יהיה רשאי לעשות מה שהוא רוצה. אז מה עשינו? יצרנו, עוד פעם נדבר רק על עלות תועלת, העברנו את המוסד היועץ המשפטי לממשלה לבג"ץ. אם היום יש בבג"ץ 1,000 עתירות בשנה, יהיו 5,000 עתירות בשנה. אם ניקח את הדוגמה שנתתי מקודם של ראש המחלקה, אתה תבוא ותגיד, תשמע, למה שראש המחלקה ההחלטה שלו תהיה מחייבת? לפעמים הוא גם טועה. אז אנחנו נקים מועצת רופאים, מועצת ראשי מחלקות, שראש המחלקה יגיד לרופאים שלו ככה וככה וככה, הם יגידו שמענו את דעתך, אנחנו חושבים אחרת, ואז הם יפנו לאותה מועצת רופאים מומחים, והם יחליטו האם זה נכון או לא נכון. מה לעשות? כולם בני אדם, כולם טועים. אני לא מכיר סידור, עוד פעם, ברמה של תועלת, של גורם, שהוא אמור לפרש את החוק לממשלה, ואם הממשלה חושבת שהפרשנות שלו לא נכונה, היא יכולה לפנות לערכאות. אם הגישה תהיה לגישתך, שיכולה לשמוע את העצה, ולהתעלם ממנה ולעשות מה שהיא רוצה, העברת את מוסד היועץ המשפטי לממשלה לבית המשפט העליון. אני רוצה, לפני שנעבור לנושא הבא, משהו שככה עלה לי בראש, שהעלית את הנושא של הרופאים, את הדוגמה, את המשל. מה נניח שלי הייתה מחלה, יש לי מחלה, לא ידעו מה היא, עברתי מיליון ועדות רפואיות וזה, זה ככה נגע בי המשל הזה. עכשיו, אם נגיד זה מגיע לרופא הראשי של אותה מחלקה, והוא מחליט משהו אחד, ובסוף לבן אדם יש מחלה אחרת לגמרי, ובעקבות ההחלטה של אותו רופא מומחה ראשי, הבן אדם, הבריאות שלו נפגע, מת נגיד. במשפחה שלו אחרי זה בודקת, והיא רואה שהייתה רשלנות, או שהבן אדם, אותו רופא לא לקח את זה ברצינות מדי, התעלם מעובדות ברפואיות מסוימות, ובעקבות זה הבן אדם, יש ריקורס. הם יכולים לזכור עורך דין כמוך, או כל עורך דין, או אורן, לא משנה. הוא יכול לתבוע את הבית חולים, את הרופא עצמו. אפילו יש פלילי, אם בן אדם ממש היה רשלן. יכול ללכת לכלא. זה קורה יום יום. כן. עכשיו, ההבדל הוא ביועצת המשפטית לממשלה, ככה לא כמומחה משפטי, זה שאין ריקורס. זאת אומרת, לממשלה. זאת אומרת, לאזרח יש יכול ללכת לבג"ץ. לא, אתה טועה. איזה ריקורס יש? תסביר. כל פעולה של עובד ציבור, זה יכול להיות בתחום של המשפטים, זה יכול להיות בכל תחום אחר, כל פעולה של עובד ציבור, ככל שהיא רשלנית, אתה יכול לתבוע את המדינה, ואתה תזכה. לא, זה אני מסכים. לעובד ציבור, עוד פעם, לא רק ליועץ המשפטית, לעובדי ציבור יש חסינות בסעיף 7 לפקודת הנזיקין, חסינות מפני תביעות, כדי שאלה במקרים של זדון או של עצימת עיניים ברורה או משהו כזה, כי אחרת אם אתה לא תיתן לעובדי ציבור חסינות
להם אישית, הם לא ירצו לעשות שום דבר. כן. זה כמו דירקטורים בחברה ציבורית, שאין להם חסינות, אבל החברה מבטחת אותה מפני רשלנות, אז הוא יודע שגם אם הוא קיבל החלטה מוטעת, וכל בן אדם מקבל החלטות מוטעות, כולנו בני אדם, אז הוא לא יצטרך לשלם את זה מכיסו. אז לעובד הציבור, לצורך העניין, אם היועצת המשפטית קיבלה החלטה לא נכונה משפטית, כן, והיא השפיעה על הבריאות של מישהו או משהו כזה, הוא בוודאי יכול לתבוע את המדינה, המדינה אחראית כלפיו בנזיקין, הוא לא יכול לתבוע באופן אישי את עובד הציבור. רגע, אולי אני נסחתי לא נכון. אני מתכוון שאם היועצת המשפטית לממשלה מקבלת החלטות שפוגעות בממשלה, אין לממשלה עצמה ריקורס כלקוח או כפציינט נקרא. הממשלה היא לא, היא לא הממשלה ולא השר, הם לא אישיות משפטית שיש לה זכויות תביעה בנזיקין. אין לממשלה זכויות תביעה בנזיקין. הממשלה היא לא אישיות משפטית לצורך העניין הזה. הממשלה, כמו שאורן אומר, זה גוף שמייצג את כולנו. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד איזשהו משפט שאני שכחתי בהקשר הקודם. אוקיי, בקצרה. אמרנו מי זה הלקוח של היועצת המשפטית. אני רוצה לשאול שאלה אחרת. נתתם את הדוגמה של השר קראי. מי הלקוח של קראי? לא מי הלקוח של... מי הלקוח של קראי? האם הלקוח של קראי, האם הלקוח של קראי זה חברי מרכז הליכוד? האם הלקוח של קראי זה הליכוד? האם הלקוח של קראי זה 2 מיליון אזרחים שהצביעו עבור הקואליציה, או שהלקוח של קראי זה כל אזרחי מדינת ישראל? יש פסק דין ידוע, זה נקרא פלסטיין פוסט, בעניין של רפאל איתן נדמה לי, שהם אומרים שם במפורש, שר, כן, הוא איש פוליטי, והוא בא עם אג'נדה פוליטית, והוא בא עם תפיסות פוליטיות. כשהוא יושב במשרד, כשהוא יושב בכיסא שלו כשר, הלקוח שלו זה כל אזרחי מדינת ישראל. הוא חייב לקבל החלטות שבאות לשרת את כל אזרחי מדינת ישראל. אני מסכים איתך ב100%, אני פשוט חושב שיש לנו מחלוקת לגבי מתמדת לגבי מה נכון לאינטרס הלאומי, הכלכלי, הציבורי, יש לנו 1000 מחלוקות לגבי מה עושה, ואם שר פועל בצורה שרירותית, הוא פועל בניגוד עניינים, הוא פועל משיקולים זרים, אז בשביל זה יש לנו בית משפט. אתה אומר שאתה מחליף את התפקיד ואתה הופך את התפקיד של יועץ משפטי לממשלה, אתה מעביר אותו לבית משפט. לא, אני מחזיר את התפקיד של שופט בסכסוכים מיועץ משפטי שלקח את הסמכויות האלה למקום הראוי לו, שזה בית משפט. למה אנחנו צריכים בית משפט נוסף? ועוד דבר בקצרה נעבור לנושא הבא רק. אז זה קשור לנושא הבא, אז אני יכול גם... לא, הנושא הבא, אמרתי, אני דלג על זה, כי דיברנו על התופעה המחייב. אז אני כן רוצה להגיד על זה משהו. אתה ציינת שוועדת אגרנט קבעה שעמדת היועץ, תקן אותי אם אני טועה, שעמדת היועץ המשפטי לממשלה מחייבת את הממשלה ושריה, ועובדתית זה לא מה שכתוב בדוח. הדוח אומר ההפך באופן מפורש. ממש לא. אפשר לפתוח את זה. רגע, תגיד מה אתה רוצה להגיד ואז הוא יגיב, ולא חשבתי שכנס לזה. אז זה נראה לי חשוב ללבן את זה, אבל אפשר לפתוח את זה וגם להקריא את הקטע, שהוא גם, אז בשנות ה-60, כמו שאמרת, תתקן אותי אם אני טועה, ויכוח בין דוב יוסף, השר המשפטים, לגדעון האוזנר, היועץ המשפטי לממשלה, על סמכויות היועץ המשפטי לממשלה, מגיע לממשלה, הם מחליטים להקים את ועדת אגרנט, ועדת משפטנים בראשות השופט אגרנט, והם מוצאים דוח שנוגע בכל מיני סמכויות היועץ המשפטי לממשלה, ביניהם השאלה אם העמדה שלו מחייבת או לא. נאמר שם שעמדת היועץ המשפטי לממשלה מחייבת את רשויות את הרשויות הממשלה, אבל לעומת זאת שמדברים על הממשלה ועל שריה, בדרך כלל טוב שילכו עם היועץ, אבל אם היא בוחרת ללכת בכיוון אחר, היא יכולה לעשות את זה. עברנו לשנות ה-80, אני עכשיו אתאר איך העמדה ששחר מציג, של העמדה של היועץ המשפטי לממשלה מחייבת, איך היא הגיעה לדין הישראלי. אז בשנות ה-80, השופט זמיר, אז הוא לא היה שופט, הוא היה בדיוק התפוטר מתפקיד יועץ משפטי לממשלה. זה בעקבות קו 300? כן, כותב מאמר על סמכויות היועץ המשפטי לממשלה, ומצטט באופן שגוי את ועדת אגרנט, ואומר שוועדת אגרנט קבעה
ההפך ממה שאני תיארתי עכשיו. אנחנו מגיעים לשנות ה-90, ועדת שמגר, אנחנו מגיעים לדרי פנחסי, בפסק דין דרי פנחסי, השופט ברק, ממשיך את הקו של זמיר, וקובע בפסק דין, שאלה אם זה הלכה או לא, זאת שאלה אחרת, קובע בפסק דין שכפי שנקבע בוועדת אגרנט, לא נקבע ככה בוועדת אגרנט, כפי שנקבע במסורת החוקתית שלנו, בדיוק ההפך, אפשר לראות את זה בכל מיני אמירות אחרות, עמדת היועץ המשפטי לממשלה מחייבת. אז זה נקבע, ככה זה נכנס לתוך הדין. אחרי זה בסוף שנות ה-90 ועדת שמגר עם השופט שמגר, פרופסור גביזון ואני לא זוכר מי יודע שם, מאמצים גם על רקע של דרי פנחסי, מאמצים את מה שנאמר בוועדת אגרנט ואומרים לא ראינו סיבה לסטות מהקביעות של ועדת אגרנט. זה פחות או יותר. תן לשחר רק להגיב לעניין הזה שהוא אומר שזה מה ואני אשמח להוציא את הציטוט כדי שנוכל לא, תן לו להגיב. אני מכיר את זה, אני גם כתבתי על זה מאמר שהתפרסם בזמנו בשילוח. וואלה. קודם כל הדוח של ועדת אגרנט הוא בין, אם אני זוכר נכון, בין 25 ל-30 עמודים. רוב הדוח בכלל עוסק בשאלה של האם הממשלה יכולה להתערב בהחלטות של היועץ המשפטי בהליכים פליליים. נכון. זה רוב הדוח, על זה דרך אגב הייתה בכלל המחלוקת נכון, אבל אתה כן מסכים שגם הנושא הזה דובר. כן, אני אומר, בסוף הדוח, בעמוד וחצי האחרונים, בעמוד המסקנות. מה? בעמוד המסקנות של... לא, בסוף, כן, אבל רוב הדוח בכלל מתייחס על הפלילי, הם מתייחסים לעניין האזרחי. עכשיו, מה שהם אומרים שם, זה חשוב כי אנשים כל הזמן מנסים לגרור להגיד את התזה שאתה מעלה פה. קודם כל, הם אומרים שהחוות דעת של היועץ המשפטי מחייבת את כל גורמי הממשלה, למעט הממשלה שיש התייחסות נפרדת, אבל את כל גורמי השלטון, החוות דעת שלהם מחייבת אותם. הם אומרים שהחוות דעת של היועצת לממשלה אמורה לחייב את הממשלה. הם אומרים, הם נותנים כמובן את הסייג שדיברנו עליו פה, שזה בסדר גמור, למעט אם בית המשפט קבע אחרת. זאת אומרת, אם יש קביעה של בית המשפט, כמו נגיד במקרה של אורלי אינס, שהעמדה של היועצת המשפטית לא נכונה, אז ברור שהעמדה של זה כל עוד לא. הם אומרים, הממשלה יכולה, כן, לשמוע את דעתה של היועצת המשפטית, ולא לקבל אותה. הם אומרים את זה, אבל הם נותנים דוגמה. הם נותנים דוגמה בתוך הדוח הזה. הדוגמה שהם נותנים זה הדוגמה הבאה. הם אומרים שנגיד שהיועצת המשפטית לממשלה אומרת לממשלה, אני לא זוכר אם זה להתפשר או לא להתפשר, יש איזשהו הליך משפטי שהממשלה היא צד לו. והיועצת המשפטית לממשלה אומרת, תשמעו, אני מציעה לכם להתפשר, כי יש סיכוי שאתם תפסידו בהליך הזה. והממשלה אומרת, שמענו אותך, אנחנו לא רוצים להתפשר, אנחנו רוצים. זה הדוגמה שהם נותנים. במקרה כזה, אני גם מסכים. במקרה כזה, החוות דעת של היועצת המשפטית היא לא חוות דעת מחייבת. אתה גם נתת מקודם דוגמה, כשדיברת על עורך דין פרטי, אתה אומר ללקוח ככה, והוא אומר, לא, אני רוצה ללכת לבית משפט. אני לא דיברתי על המקרה הזה. אם הלקוח רוצה ללכת לבית משפט, אם אני דרך אגב, כעורך דין שמייצג אותו, חושב שהסיכויים שלו הם מפסיעים, אני אגיד לו תודה, שלום לך, תיקח עורך דין אחר, אין שום בעיה שהוא ילך לבית משפט. החלטה להגיש תביעה, אפילו מופרכת, זה החלטה חוקית. זה החלטה חוקית. אני לא אייצג אותו, כי לא בא לי לנהל משפט מיותר שאני אפסיד, אבל זה כאילו על הדוגמה שנתתי בפעם קודמת, שאתה אמרת, אם יש לך לקוח והוא רוצה ללכת לבית משפט, אני לא יכול להגיד לו, אל תלך לבית משפט. נכון, העצה המשפטית שלי לא יכולה לבוא ולהגיד לו, אין לך סיכוי בבית משפט. זאת אומרת, זה עצה שאני יכול לתת לו, שהוא יקבל את ההחלטה. זאת היא הדוגמה שהם נותנים בוועדת אגרנט. כלומר, אם היועצת המשפטית לממשלה אומרת לממשלה משהו לגבי סיכויים או סיכונים באיזשהו הליך משפטי, הממשלה רשאית, זה לא, העמדה שלה היא לא חוות דעת מחייבת לעניין הזה. הממשלה רשאית לבוא להגיד, אני רוצה להמשיך תהליך, או אני מוכנה להגיע לפשרה. זה הדוגמה שהם נותנים בדוח אגרנט. זה לא אומר, זה לא מקרה של חוות דעת שהיועצת אומרת מה החוק. זה מקרה של חוות דעת שהיועצת אומרת, אני מעריכה על פי ההבנה המשפטית שלי, מה יהיה הסיכויים בהליך. לגיטימי.
לגיטימי לחלוטין שבמקרה כזה הממשלה תחליט מה היא רוצה. לא, אבל... אבל כשהיועצת המשפטית אומרת לממשלה, כן, אורן לא יכול להשתתף בפודקאסטים, זה לא חוות דעת שאומרת מה יחליט בית המשפט. זה אמירה ברורה שההחלטה שלה היא לא חוקית. במקרה כזה אני חושב, אורן יכול לחלוק, זה בסדר, מקרה כזה אני חושב שהממשלה אסור לה לעשות את הפעולה שהיא החליטה עליה, אם היועצת אמרה שהיא לא חוקית. אם היא חושבת שיש בעיה עם העמדה של היועצת, שתפנה לבית משפט. כן, אבל לטעון שוועדת אגרנט קבעה כלל, ואז נתנה דוגמה. אז אתה אומר, הדוגמה הזאת שונה מדוגמאות... היא נתנה דוגמה, סליחה אורן, היא נתנה דוגמה ליוצא מן הכלל. היא אמרה, הכלל הוא שהעמדה תחייב, היוצא מן הכלל, היא נתנה דוגמה של הערכת סיכויים במשפט. זה לא נכון. היא לא אמרה שהכלל הוא שהעמדה תחייב. היא אמרה, בדרך כלל, מה זה? נהוג... בדרך כלל, זה הכלל. לא. הכלל הוא בסוף אומר למי הסמכות להחליט. אם אתה אומר לי... הם אמרו, הסמכות זה לבית משפט. לא. הסמכות היא ליועצת המשפטית, כל עוד בית המשפט קבע אחרת. לא. בדרך כלל... עזוב, זה ויכוח סמנטי. לא, זה ויכוח חשוב. אתה יודע מה? בוא נלך לגישתך. אני אלך לגישתך. הם לא אמרו את זה. אוקיי? יש מה שנקרא משפט מקובל. מוסכמות. לא, בסדר. המדינה מתנהלת מ-1962, בין אם זה ככה זה, שהעמדה של היועצת המשפטית לממשלה מחייבת גם את הממשלה. גם בית המשפט קבע. אני פשוט אומר שקודם כל חשוב להבין... אתה אומר שהבסיס הוא רעוע. הבסיס הוא רעוע, אבל אני לא סתם אומר את זה כדי להראות את ה... אתה יודע, השופט שטיין אמר לאחרונה בבג"ץ טבריה, שהבסיס לזה שהעקרונות של הכרזת העצמאות הם לא... מחייבות את הכנסת בהליכי חקיקה כולל של חוקי יסוד, שהבסיס רעוע. הוא אומר את זה גם עכשיו אחרי 70 שנה, הוא אומר שהבסיס רעוע. בסדר. אבל המוסכמה החוקתית זה שהכרזת העצמאות לא מחייבת. אני מסכים איתך שבית המשפט קבע שעמדת היועץ המשפטי לממשלה מחייבת. אני כן חושב שחשוב להבין את הקונטקסט שנאמר, וגם אם הפרשנות שאתה מציע לוועדת אגרנט איכשהו מתקבלת, אני חושב שלא, אבל איכשהו מתקבלת, האופן שבו המסקנות של ועדת אגרנט הוצגו הוא מאוד מאוד בעייתי, אבל יותר מזה אני חשוב לי להגיד את זה, כי זה מראה שלא הייתה חשיבה עמוקה מאחורי הכלל המוזר הזה שחוות שעמדת היועץ המשפטי לממשלה מחייבת, ואיך אני רואה שזה באמת לא באמת חשבו על זה לעומק. איך זה, אני תמיד נבוך שאומרים שעמדת היועץ המשפטי לממשלה מחייבת, כי אני כל הזמן רואה שהיא לא מחייבת. בוא נדבר על פסק דין אודליה מינס, שם הרי היועץ המשפטי לממשלה, היועצת המשפטית לממשלה קבע. תמיד שאתה אומר אורן, גם באגרנט, על זה אני ואתה נסכים, כן. שהם אומרים, אתה אומר עמדה, ראוי שהיא תשקול, ואני אומר שהיא מחייבת. בשתי האופציות, גם בוועדת אגרנט, הם אומרים, ואת התוספת הזאת החייב זריף, כל עוד בית המשפט לא קבע אחרת. בסדר, אני גם אומר, בסוף נגיע לבית משפט. בית המשפט קבע אחרת. לא, אבל לפני שבית המשפט קבע, הרי מה אתה מציע לי שאתה אומר, העמדה של היועץ המשפטי לממשלה מחייבת? אתה מציע לי שזה בכלל לא יגיע לבית משפט. אתה אומר לא, אני לא אמרתי. איך, רגע, אז בוא ניקח... רגע, תדבר ואז הוא ידבר. בוא ניקח את מקרה אודליה מינס, ואני אנסה להבין למה אתה מתכוון. רגע, אולי נגיד רק מקרה אודליה מינס, רצו למנות אותה להיות יושבת ראש הרשות השנייה. לא זוכר. ממלא מקום. השאלה שם הייתה על התנאי כשירות של ממלא מקום. האם היא קשירה לתפקיד, היועצת חשבה שלא, בסוף... חשבה שלא ניתן, שאין... אי אפשר למנות אותה, בסוף בית המשפט בג"ץ החליט שזה בסדר. פה אחד הם אמרו שהמינוי, שהפרשנות של השר הייתה נכונה. מה אתה אומר מזה? אני מנסה להבין את המהלך הדברים. עכשיו הממשלה, השר מעלה את זה לממשלה, רוצה לאשר את המינוי שלה, השרים מסכימים, והיועצת המשפטית לממשלה אומרת, המינוי הזה רחוק מרחק רב ממרחק מתחם החוקיות, מתחם הסבירות, תבחר את הטרמינולוגיה שלך. מה אמור לקרות באותו לשיטת העמדה שעמדת היועץ המשפטית לממשלה מחייבת? אם השר חושב שהעמדה שלה לא נכונה משפטית, הוא הולך לבג"ץ, והוא אומר, העמדה של היועצת המשפטית לממשלה לדעתי לא נכונה, היועצת המשפטית תבוא ותגיד, אני חושבת שהיא נכונה, ובג"ץ ייתן זה הנושא השלישי. אז הוא צריך להגיש עתירה לבג"ץ נגד היועצת המשפטית לממשלה, ואז היועצת המשפטית לממשלה... מה אתה תעשה, אורן, סליחה, מה אתה תעשה אם אחר תהיה החלטה
שאתה לא יכול להשתתף בפודקאסטים, ואתה רוצה להשתתף בפודקאסטים, ואף אחד לא יערער על ההחלטה הזאת. אתה תגיש עתירה? כן, אבל היועצת המשפטית לממשלה בהגדרה אמורה לייצג את העמדה של השר. אוקיי, אז מה? אז אתה, בסדר, אז מה שאתה מציע לי זה שהיועצת המשפטית לממשלה היא הממשלה, והשר הוא היועץ, זה מה שקורה עכשיו. בוא אני אזכיר לך שתי דמויות שמשחקות בעניין הזה, יצחק רבין ואהרון ברק. כשאהרון ברק, לא יצחק רבין, זאת אומרת זה קשור ליצחק רבין, ללאה רבין, רבינוביץ', כשהתפוצצה הפרשה של החשבון דולרים של רבין בארצות הברית, רבינוביץ' היה שר האוצר, ואהרון ברק היה יועץ המשפטי לממשלה. עכשיו לשר האוצר הייתה סמכות בחוק, עכשיו אנחנו ממש מדברים על סבירות ועל שוויון בפני החוק, לשר האוצר הייתה סמכות בחוק לתת כופר על העבירה הזאת. בזמנו אסור היה להחזיק מטבע חוץ בזה, אלא אם אתה בתפקיד רשמי, הם החזיקו את החשבון בנק בארצות הברית, הם השאירו אותו אחרי שהוא סיים את התפקיד שלו כשגריר בוושינגטון. בא רבינוביץ' לאהרון ברק ואמר לו, אני שר אוצר, יש לי סמכות על פי חוק לתת כופר, אני אתן החלטה על כופר שזה לא להעמיד את לאה רבין לדין פלילי. אתה יודע מה ענה לו אהרון ברק? מה הוא ענה לו? הוא אמר, אם אתה תקבל את ההחלטה, אני אגיש נגדך עתירה. אבל זה הפוך, זה היועץ מגיש נגד... אבל זה בדיוק העניין. לא, זה לא העניין, זה העניין הפוך. אורן, אני... אבל תיארת משהו הפוך. אורן, אני בעוונותיי לומד גם היסטוריה. אין מערכת, אמרת את זה גם מקודם, אין מערכת של בני אדם שחיים בקהילה, במדינה, שלא מקיימת מנגנון לפתרון סכסוכים. אני מסכים. המנגנון לפתרון סכסוכים זה בית המשפט. אז אם יש סכסוך בין שר התקשורת לבין היועץ המשפטי לממשלה, שהוא חושב שהעמדה שלה לא נכונה, הוא יכול לפנות לבית משפט. אין בזה שום דבר, אתה יודע, אתה מסתכל על זה, מה? שר יפנה לבית משפט? לא, זה מנגנון לפתרון סכסוכים. מה לעשות? בדוגמה שהבאת לי, אתה תיארת מצב הפוך, אתה לא תיארת שהשר מגיש עתירה נגד היועץ המשפטי לממשלה, אתה תיארת... לא, אז אני אומר, זה יכול לעבוד הפוך. רגע, תן לי משפט. מה ההבדל? תן לי משפט. אתה תיארת מצב שבו היועץ המשפטי לממשלה מגיש עתירה נגד השר, ואני חושב שזה מצב יותר ראוי מאשר שעכשיו השר צריך להתחנן מהיועץ המשפטי לממשלה. זאת אומרת שהדיפולט צריך להיות שהשר מקבל את ההחלטה, ואם היועץ רוצה להגיש, אז שיגיש. בסדר, זה עכשיו, אין לי בעיה. לא, אבל... רגע, חושב... תן לי לסיים את המשפט, אבל הסיבה שזה לא קורה, שלמרות שיש קונצנזוס, ואתה צודק במה שאמרת, יש קונצנזוס משפטי, גם של אהרון ברק, של רובינשטיין, של מדינה, כולם אמרו שליועץ המשפטי לממשלה יש סמכות, יש אפילו לפעמים חובה להגיש עתירה, אבל זה מביא אותנו לנושא השלישי. כן. למה הם לא מגישים עתירה יועצים משפטיים? כי יש להם דרך, נקרא לזה, עוקפת, של, יש להם מונופול על הייצוג, ואז הם גם יכולים להשתיק, גם יכולים להיות כמו עותרים, הם משתתפים הרי בעתירות, מציגים את אותם עמדות שהיו מציגים כאילו הם בעצמם היו עותרים, וגם מונעים ממך ייצוג, ולפעמים מונעים מימון, ולפעמים אפילו ייצוג פרטי מונעים ממך. אני רוצה, זה באמת מכניס אותנו לשאלה הבאה, אני רוצה לשאול באמת, אין לנו הרבה זמן, דיברנו הרבה על הנושאים האלה, אבל המונופול בייצוג, זאת אומרת, הרבה פעמים אנחנו שומעים שהממשלה רוצה עורך דין פרטי שייצג אותה. למשל בסבירות, אם אני טועה, נכון, היה להם בג"ץ הסבירות, הם הביאו עורך דין שמטעם הממשלה, כי היועצת לא הסכימה לייצג, או שחשבה אחרת בעצם, כמו שאתה אומר, היא חשבה שזה לא חוקתי, והם חשבו שכן, הביאו את העורך דין שלהם. אבל לרוב הרבה פעמים לא מאשרים את זה, אז כאילו מתי צריך, אמרת שיש איזשהו כללים שאתה חושב... לא, אז זה באמת הנקודה הנוספת שאתה אומר, שזה שאלת הייצוג. אז קודם כל בוא נעשה רגע סדר על המצב הנוכחי, ואחרי זה אני אגיד מה אני חושב בעניין הזה. המצב הנוכחי קודם כל זה, הוא נוגע לייצוג, הוא לא נוגע לעמדה. גם כשהיועצת המשפטית חושבת אחרת מהשר או מהממשלה, היא מגישה לבית המשפט את העמדה שלהם, היא לא מונעת להגיש את העמדה. לגבי הייצוג, המדיניות שהגיעה, המדיניות שנקבעה בעצם בהנחיות מנהליות או משהו כזה, שאם זאת שאלה מאוד עקרונית, עם השלכות משמעותיות, כמו בג"ץ הסבירות וזה, אז היועצת המשפטית מתירה ייצוג,
כן? אבל אם זה איזושהי שאלה איזוטרית, לא משמעותית, לא חשובה, אני אקח דווקא לא את המקרה של אינס, אני אקח מקרה אחר. היה החלטה של קרי ואמסלם לפטר את היושב ראש של הדואר, שלכל הדעות, עם כל המסמכים וכל הזה, הוא היה מעולה, והוא קידם את הדואר עוד פעם לקראת ההפרטה שלו. אז עכשיו זה מקרה ספציפי על העסקה של בן אדם אחד, אין פה איזו שאלה זה, במקרה כזה הם לא קיבלו זכות לייצוג נפרד, אבל העמדה שלהם הובאה בבית המשפט. עכשיו, זה קודם כל זה המצב הנוכחי. המצב הנוכחי גם בעיניי הוא בעייתי. גם בעיניי הוא בעייתי. צריך למצוא לזה איזשהו פתרון. לא יודע להגיד לך מה הפתרון הזה, אני יכול לחשוב סתם על שהם רעיונות כאלה או אחרים. זה לא סביר, מצד אחד זה לא סביר שבן אדם, גם אם הוא שר, אם אני אומר שהוא יכול להגיש עתירה וזה, שלא יהיה לו ייצוג בבית משפט. זאת אומרת שהעמדה שלו אולי תוצג באיזשהו נייר או משהו כזה, אבל לא יהיה עורך דין שייצג את העמדה שלו. זה בעייתי מצד אחד. מצד שני, אם בכל מקרה, לכל שר, אני תמיד יאפשר לו ייצוג נפרד, אז ברגע שעשיתי את האפשרות המוחלטת ותמיד לייצוג נפרד, אז הגעתי למצב שאף פעם העמדה של היועצת המשפטית לא תחייב, ויגיד אני לא מקבל עמדתך, אז לגישתי לצורך העניין, הוא לא יוכל לעשות עדיין את הפעולה, אבל הוא תמיד יוכל לייצג בנפרד. עוד פעם, הרמנו את כל המחלקות שלפני זה היו בלבל של היועצת המשפטית, הרמנו אותה לבג"ץ, תמיד תהיה היועצת המשפטית מצד אחד, מול השר מצד שני, עם ייצוג פרטי. אני מסכים, המצב הנוכחי הוא בעייתי, אני לא היחיד שאומר את זה, נדמה לי שגם שטיין אמר את זה באיזה פסק דין. סתם, אני יכול לחשוב על איזשהם פתרונות או רעיונות, לתת תמיד ייצוג נפרד, אבל לא על חשבון המדינה. לא על חשבון המדינה. זאת אומרת, השר מהכיס שלו משלם. אתה רוצה ייצוג, לך תיקח לך עורך דין לחשבונך. אתה יודע מה להגיד, אם בית המשפט קיבל את העמדה שלך, המדינה תחזיר לך את כל הכסף, סבבה. אבל אם בית המשפט לא קיבל את העמדה שלך זה, למה כשאורן הולך לבג"ץ נגד זה שמונעים ממנו להשתתף בפודקאסטים, ישלם בעצמו, והשר קראי, אם הוא עושה משהו לא חוקי, בהנחה שבית המשפט יבוא ויגיד, היועצת צודקת, זה לא חוקי, למה שהמדינה תשלם את העורך דין שלו? אני אומר את זה כרעיון, אני לא חושב עכשיו, זה הפתרון היחיד וזה, אני מסכים שעם הנושא של הייצוג, יש בעיה. יש קושי. כן, יש קושי בעניין הזה, עוד פעם, אבל זה גם, צריך להסתכל על זה במכלול. לא, המקרה של אורלי אינס. מינס. אודליה מינס. אודליה, סליחה, אודליה אינס. היה אורלי אינס מישהי אחרת. היא הייתה אצל של המשטרה. המקרה הזה הוא מקרה שהיועצת המשפטית טעתה לכל הדעות, אבל ברוב המקרים, אם תבדוק את רוב המקרים, קח את הדואר, קח את המקרים האחרים, בית המשפט גיבה את העמדה של היועצת המשפטית. זאת אומרת, באחוזים מאוד מאוד גבוהים של ההחלטות של היועצת המשפטית, לגישת בית המשפט, אם היו החלטות נכונות משפטית. ככה שהבעיה פה נוצרת, עוד פעם, אנחנו חוזרים להתחלה של מה שאמרנו, שהממשלה הנוכחית, הבעיה שלה היא לא עם היועצת המשפטית, אלא עם החוק. כן, עכשיו אתה תגיד על זה. טוב, אז אני מבין שכן יש לנו איזה הסכמה. שהמצב הנוכחי בעייתי. כן, התחלה של הסכמה. אני חושב שקשה מאוד, אני לא מבין איך אפשר לטעון הליך משפטי שבו ממשלה או שר לא מקבלים ייצוג משפטי אותנטי, זה הליך תקין. הכלל הבסיסי, אני חושב הבסיסי ביותר בהליך משפטי, זה יישמע הצד השני. בלי הכלל הזה, אנחנו לא, זה קשה, יש פגם חמור, שאני חושב שיש גם כאלה שאומרים שזה אפילו לא הליך משפטי, זה משהו אחר. ואם אנחנו לא נותנים לצד השני, אנחנו, למען השם, אנחנו מנהלים דיון ציבורי על איך לתת ייצוג משפטי למחבלי ה7 באוקטובר, ואף אחד מאיתנו לא חושב לא, זה מקרה אחר, זה הליך פלילי. אז מה אם זה הליך פלילי? לא, זה לא. לא, יש לך מקרים שבו אתה רואה את המקרים הברורים ביותר, ואתה עדיין תיתן סנגוריה ציבורית לאנשים
גם אם זה, אתה בטוח ב100% שזה בזבוז של זמן, ואין להם שום קייס משפטי. לא, אתה צריך להבדיל, לא יודע במה אתה מתעסק בעיסוק המשפטי שלך, אני לא מתעסק בפלילי. אתה צריך להבדיל בין ייצוג במשפט אזרחי לייצוג במשפט פלילי. ייצוג במשפט פלילי זה א' ב' של כל שיטות המשפט הבסיסיות, זה א' ב', אתה לא מאשים בן אדם בלי שאתה מאפשר לו להתעמת עם הראיות נגדו, ולהתעמת עם הראיות נגדו רק דרך ייצוג. אבל שחר, זה לא א' ב' של ייצוג במשפט פלילי, זה א' ב' של הליך משפטי. אני לא מכיר אף מדינה, אם אתה מכיר, אני אשמח לשמוע, אף מדינה, יש מדינות כמו שאמרתי שהיועץ המשפטי מסרב לייצג, באותם מקרים תמיד יש מספקים לממשלה ייצוג משפטי חלופי. אני אומר עוד פעם, אני לא חולק, אני אומר ללמוד מהכלל של המשפט הפלילי על החובה של ייצוג של שרים במקרים של עתירות, זה לא זה אתה לוקח משהו שהוא לא שייך. זה שייך במובן שאנחנו, גם במקרים שאנחנו מאוד מאוד לא רוצים, או חושבים שזה לא סבבה או לא טוב, אנחנו תמיד ניתן ייצוג משפטי. המטרה לא לעשות השוואה בין העולם הפלילי לעולם המנהלי, אבל אתה נתת דוגמה של הסבירות והנבצרות, זה לא רק שהיועץ המשפטי לממשלה צודק, במקרה של הסבירות זה היה 8-7, העובדה שיש 7 שופטים שאימצו בצורה מסוימת את עמדת הממשלה באותו מקרה, צריכה לעלות לך סימני שאלה ונורות אזהרה, למה שאין אף אחד בשירות הציבורי שיכל לייצג את עמדת 7 השופטים, שופטי העליון. קודם כל זה לא, אורן, זה לא מדויק מה שאתה אומר. קודם כל, השאלה, העמדה של היועצת המשפטית בסבירות, היא הייתה עמדה, בוא נקרא לה אקדמית, כי זה עתירה נגד חוק יסוד, זה לא נגד ההחלטה של היועצת המשפטית. מה זה רלוונטי לעניין הייצוג? לא, הממשלה קיבלה אז ייצוג, אתה אומר, העובדה ש7 שופטים חשבו אחרת מזה, אז קודם כל זה לא מדויק. בבג"ץ הסבירות היו 2 החלטות. החלטה אחת הייתה 13-3. לא, אבל זה 13, רגע, זה חשוב, 13-3. זה לא חשוב לעניין ההחלטה הסופית שהתקבלה, לעניין ההחלטה הסופית שהתקבלה. למה? בוודאי, 13 שופטים אמרו שאפשר, זה הייתה אחת הטענות הבסיסיות, גם העמדה של השופטי המיעוט, של אלרון ושל סולברג ושל מינץ, זה שבית המשפט לא יכול להתערב בכלל, בלי קשר לתוכן, הוא לא יכול בכלל להתערב בחקיקת יסוד. 13 שופטים אמרו לא, הם יכולים להתערב. אחרי שהם אמרו שיכולים להתערב, 7 שופטים חשבו שזה אותם 3 של הזה, יחד עם 4 אחרים, שזה לא המקרה שהם צריכים להתערב. 7 שופטים לא הסכימו עם העמדה שהיועצת המשפטית לממשלה הציגה. נכון, ו8 הסכימו. אבל 13, לא, אבל 13 שופטים הסכימו. רגע, שחר, תן לו לסיים, כי הם יזרקו אותנו מהאולפן פה. רק לנקודה הזאת, איפה אתה לא מסכים. הנקודה היא לא שהאם היועצת המשפטית לממשלה קולעת לעמדה המדויקת הסופית של בית המשפט או לא. השאלה האם ממשלה יש לה זכות, וחשוב לנו כציבור שלממשלה יהיה ייצוג משפטי אותנטי בבית משפט, גם אם מפסידה. זה אני מסכים, אמרתי. שחר בן מאיר, אורן רובין, תודה רבה. אני רוצה, אולי תגיד, אפשר 30 שניות, תגיד על הפורום רק, מה אתם עושים, מה חשוב לנו לדעת. אז אני אשים עכשיו את הכובע שלי בפורום. כן, תן לנו, אבל באמת בקצרה. אז הפורום זה קהילה של משפטנים ואנשים שמתעניינים במשפט, שרוצים לקדם תפיסה משפטית, אפשר לקרוא לה שמרנית, ליברלית קלאסית, של הפרדת רשויות, חירויות הפרט, ריסון שיפוטי ושלטון מוגבל. יש לנו מועדוני סטודנטים, פודקאסטים, תחרויות כתיבה. ונשים לינק בדסקריפשן. נשים לינק, וכל מי שמעוניין, לא צריך להסכים עם כל מה שאמרתי, מי שמזדהה עם הערכים האלה של הפורום, מאוד מאוד מוזמן להצטרף אלינו, ותודה רבה. תודה רבה לך אורן, תודה רבה לך שחר. אני רק אגיד משהו שמאוד מאוד, אני חושב שהנושאים האלה מאוד מאוד חשובים, אבל כן, אני חושב ששתיכם תסכימו, שהרבה פעמים הפוליטיקאים מנצלים את הוויכוח הזה, כדי להשליך אחריות. זאת אומרת, אחת הטענות שאני תמיד שומע, נתניהו, זה לא עניין פוליטי אפילו, זאת אומרת, הרבה פעמים הטענה אפילו של הבייס יגיד, אני לא מוכן לקדם מדיניות, כי היועצת לא מסכימה לי, כי בג"ץ יפסול לי, במקום לעשות את המדיניות, ואתה יודע מה, בג"ץ יפסול לו, אבל תנסה. אז זאת אומרת, המוסדות האלה הפכו להיות השעיר לעזאזל הרבה פעמים, במקומות שהם, זאת אומרת, הוויכוח בעינו עומד, אבל מנצלים את הוויכוח כדי לא לעשות כלום, כדי לעשות ההפך
מה שהבטחת לבוחר. במקרים שהם לא מוצדקים אפילו לדעת משפטית, כאילו זה לא... אז אני לא אוהב את הניצול הפוליטי של זה, זאת אומרת הוויכוח צריך להיות נקי מפוליטיקה, והגענו. אז תודה רבה לכם מאזינות ומאזינים, צופים וצופות יקרים, אני חושב שאתם יכולים לשלוח לנו, לי, וואטסאפים, מיילים וכולי עם שאלות, נשלח למשתתפים ונענה לכם, ובינתיים תודה רבה שהייתם איתנו, נשתמע בפרק הבא. תודה שצפיתם בפודקאסט רוח מערבית. אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ ולשתף, וללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף פרק. נתראה בפרק הבא.